תורתך. זו השאיפה והמשאלה של כל יהודי באשר הוא יהודי. נפשו נחשפת ומתאווה שהקדוש ברוך הוא יקרב אותו לעבודתו יתברך. והנה, אדם רוצה מאוד להתקרב, זה ודאי. כל אדם רוצה להתקרב, כל אדם רוצה להרגיש קרבת השם, ואני קרבת אלוקים לי טוב, כמו שאמר דוד המלך. אבל פעמים רבות שאדם חושב, אפילו משוכנע שהעסק הזה גדול עליו, קשה עליו, איך אני מסוגל? איך אני הרחוק כל כך? המנותק כל כך? האם אני אצליח להתקרב לקדוש ברוך הוא? אני אצליח להיות מן הצדיקים? אני אצליח להימנות על האנשים שהם קרובים לשכינה, אחרי שכל כך כל כך רחקתי עם תחווה קשת מעבודת השם יתברך? זאת ועוד, אני מרגיש שהדבר הזה הוא מאוד קשה. זו עבודה לא פשוטה, זה לעזוב חברה לפעמים, לעזוב הרגלים, לעזוב הרגלים, כמה שהדבר קשה, כמה שהדבר מורכב, כמה שהדבר מסובך. ואז אדם באמת חושב, נו, אולי לא כלפיי נאמרו הדברים, אני לא מסוגל, אני לא יכול, מה רוצים ממני? הקדוש ברוך הוא נתן לי כוחות, הקדוש ברוך הוא מנסה אותי בניסיון, שהוא מעבר לממדי הנפש והיכולות שלי, ולכן אין עליי איפה שום טענה. אני רוצה להפתיע אתכם, קהל נכבד, באמת יכול להיות שהיהודי הזה לא מטעה את עצמו. קל לנו לומר שהוא מטעה את עצמו, שאתה רק מדמיין, אתה רק מתרץ תירוצים, לא. בוא נאמר שהוא צודק, באמת שייתכן שהוא לבד לא יוכל להשתנות, הוא לבד לא יוכל להגיע לדרך הישר, הוא לבד לא יוכל לגלות את דרך השם, הוא לבד לא יכול ללכת ולקיים את דברי השם יתברך ככתבם וכלשונם, משום שהדבר קשה עליו, משום שהוא התרגל כבר, כמו שאמר דוד המלך, התייצב על דרך לא טוב, הוא כבר רגיל ומיוצב ומעומד בתוך הדרך הלא טובה. אז אם ככה תשאלו אותי, כבוד הרב, אז נהדר. אם ככה אין שום תביעה על אף אחד, הוא לא יכול, אז אין טענה, הוא לא יכול. ובאמת שאנחנו לא יכולים, הרי כבר החז"ל אומרים שיצרו של אדם מתגבר ומתחדש עליו בכל יום, ואלמלא הקדוש ברוך הוא עוזרו, אין יכול לו. באדם אומר, הנה גמרא מפורשת שאומרת שהקדוש ברוך הוא צריך לעזור לי, לנצח את היצרה. כלומר, זו העבודה של הקדוש ברוך הוא, לא העבודה שלי. אם אתה עוזר לי, מוטב, ואם אני רואה שאתה לא עוזר לי, אלא אני הולך אחרי תאוות ליבי והיצר הצליח למשוך אותי, אז מה הטענה עליי, איפה? ואני רוצה לומר שאחד הזיופים הכי גדולים, אחד המכשלות שהיצר מכשיל אותנו, זו הטענה הזו. נכון, יכול להיות שקשה, ייתכן ואתה צודק, ייתכן ואתה כבר שקוע בממתת שערים של טומאה אפילו עד כדי כך. ובדרך הטבע אין דרך לצאת. כן, אין דרך להגיע לשער החמישים של הקדושה. זה לעומת זה עשה אלוקים. אבל הקדוש ברוך הוא רוצה ומצפה ממך שתעשה את המעט שאתה יכול. והמעט שאתה יכול, על זה אתה גם תתבע. הקדוש ברוך הוא אומר לאדם, נכון, אתה צודק שיצר הלכד אותך במצודותיו ובחרמיו, ואתה כבר מה לעשות? שבוי, כבול, אבל אולי אתה לא יכול לנתק את כל הכבלים, את כל הזיקים, את כל המוסרות, אבל אולי טבעת אחת אתה יכול לנתק, אולי חבל אחד אתה יכול קצת להרער, אולי אתה יכול קצת לנסות להביע התנגדות, וההתנגדות הזו אולי זה המקסימום שאתה יכול, אבל ברגע שאני אראה שאתה עושה את המקסימום שלך, אני כבר אעשה את כל העבודה. כלומר, אמת נכון הדבר שמי שעוזר לנו, מסייע לנו לנצח את היצר, זה הקדוש ברוך הוא. מי שעוזר לנו לעבוד אותו באמת ובתמים, זה הקדוש ברוך הוא. לכן זה גם חסד. איך אמר דוד המלך? הולכה השם חסד כי אתה תשלם לאיש כמעשהו. מי בעצם עוזר לנו לקיים את המצוות? מי נתן לנו את הכוח ואת הבריאות ואת היכולת ואת השכל ואת האפשרות הכלכלית לקיים מצווה? הקדוש ברוך הוא, מעתה איפה, מה אדם תובע שכר? על מה אתה מבקש שכר? איך אומרים רבותינו?
מי הקדימני והשלם? אומר הקדוש ברוך הוא, רגע, רגע, אתה תובע ממני שכר? מה? שזכית למול את הבן שלך, השם יזכה בקרוב את כל החסוכי בנים? על זה אתה רוצה לקבל שכר על מצוות ברית המילה? ססה נוכיה למרתך כמוצא שלל רב, על זה אתה רוצה שכר? רגע, רגע, שנייה. מי הקדימני והשלם? אתה כבר קיבלת בונוס, קיבלת כבר שכר הרבה לפני, מה? בעצם העובדה שבדי לך בן. קיבלת בן, לא שווה לך למול אותו, עם כל התעלויות הרוחניות והגשמיות והרפואיות והפיזיות של ברית המילה, ואתה עוד רוצה שכר על ברית המילה? אז על מה אנחנו מקבלים שכר? אומר הקדוש ברוך הוא, אני רוצה את המעט שאתה יכול. אני רוצה את המאמץ שאת יכולה להשקיע. את המעט הזה אני רוצה, וכשאת תעשו את המעט, ותגיעו למקסימום של היכולת שלכם, שזה כפי שאמרתי, המקסימום פה הוא המינימום הנדרש, המקסימום, אז אני אושיע אתכם. אז אני אקדם אתכם ואעלה אתכם לדרגות שאי אפשר לתאר, שלא יכולתם להעלות על קצה דעתכם. אז על מה האדם נטבע ומה היכולת של האדם? על המינימום שאתה יכול. המינימום הזה שאתה יכול לעשות אצל הקדוש ברוך הוא, אם זה באמת השיא היכולת שלך, תעשה ותצליח. אבל ריבונו של עולם, מה זה לעומת ההישג שאני רוצה להגיע אליו? מה זה לעומת שאני רוצה לסיים את השעס, שאני רוצה לעבוד אותך ולשמור שבת, לשמור טהרה ולשמור כשרות, והיא רוצה ללך בצניעות? מה ייתן ומה יוסיף המעט הזה? מה, על זה? את זה דורשים ממני? כן. תעשה צעד, תעשי צעד לכיוון הקדוש ברוך הוא. ועל הצעד הזה האדם נדרש. קשה, נכון. אבל יש משהו שאתה כן יכול לעשות בשבילי, אומר בורא עולם? יש משהו שאת כן מוכנה לעשות בשבילי, אומר בורא עולם? ואז המעט הזה שאדם עושה בעיני השם יתברך נחשב רב, הוא נותן לו סייעתא דשמיא, הוא מביא אותו ליד ומשלם לו שכר על כל הדרך. לא רק על המעט שהוא עשה, אלא על כל הדרך, על כל ההישג שהוא השיג בעצם, לא מכוחותיו, אלא מכוחו של הקדוש ברוך הוא. אתם מבינים כמה כיף להיות יהודי? כמה כיף להיות יהודי? על מה? על מה אתה תובע שכר? הרי הכל בורא עולם עשה. אבל הקדוש ברוך הוא אומר, בני היקר, ביתי היקרה, עשיתם את המעט שאתם יכולים, אני אתן לכם את האפשרות להגיע אל השלמות, ותקבלו שכר על כל השלמות, על כל התוצאה. הכל יזקף לזכותכם. זה אמר דוד המלך, לך השם חסד, כי ידעת שלום לאיש כמעשהו. כמה זה מעודד, וכמה זה גם מחייב. מה המקסימום שאתה יכול? את זה תעשה. לא מעבר. תשתדל קצת מעבר, אבל תגיע למקסימום. ולא משנה שזה מצער, וזה בלתי נחשב, ומה זה לעומת השלם הגדול? לא משנה. עשה מה שביכולתך. בכל אשר לעשות בכוחך, עשה. כך אומר הקדוש ברוך הוא, אתה יכול לעשות משהו, תעשה את כל מה שאתה יכול. גם אם זה מעט, מצער, מזער, לא בר קיימה אפילו. אני אעשה את השאר, אני אעשה את הכל, ואני אזקוף את כל ההישגים הללו לזכותך. ומה שאמרו רבותינו הקדושים, אמר הקדוש ברוך הוא, פיתחו לי פתח כחודו של מחט, ואני אפתח לכם פתח כפיתחו של אולם. אומר הקדוש ברוך הוא, אתם תעשו את המאמץ הקטן, פתח כחודו של מחט, מה זה? המחט עושה חור כל כך זעיר, כל כך דקיק, בלתי מורגש. בהרבה פעמים גם אתה, אם אתה מחורר חור בבגד, הבגד כבר נסגר, כי אתה לא, השתי והערב מתחברים, לא נודע כי באו אל קרבנה. מה? כך, אתה מחשיב חודו של מחט כפתח? זה נחשב פתח, ריבונו של עולם? אומר הקדוש ברוך הוא, כן, זה המקסימום שאתה יכול, זה מה שאני רוצה ממך. אל תדאג, אני אפתח לך פתח כפתחו של עולם, זה כבר העבודה שלי. אבל אני לא מוותר לך על המעט הזה. אנחנו לא של מחט הזה, אני לא אוותר. אל תצפה שאני אעשה את העבודה במקומך. תתחיל, תרים את עצמך.
קום וצא מתוך ההפיכה, קבל עליך משהו קטן, קבל עליך משהו כרודו של מחת, אני כבר בעזרת השם אני אפתח לך פתח כפתחו של עולם. זה מה שאומר רבי חיים שמואל לויצר ידוע, שכאשר בת ים בת פרעה ירדה לרחוץ ביאור והיא שומעת, והנה נער בוכה, היא שומעת את קולו של מנהיג ישראל, רבן של הנביאים, אדון הנביאים משה רבנו שהיה עולל קטן, שומעת אותו בוכה. מה כתוב? ותשלח את עמתה ותיקחיה. היא רוצה להגיע לטבע, והטבע נמצאת במרחק גדול. אומרים רבותינו, ותשלח את עמתה, אתה יודע מה הכוונה? שני פירושים, אבל אחד הפירושים, שלחה את היד שלה ונעשה נץ, והשתרבבה ידה למרחק עצום, עד שהגיעה לטבע ושלפה אותה ומשתה אותה ממימי היאור. הוא השם שהיא קראה לו. מחלוקת בראשונים מי קרא את השם משה, אבל השם שבתיה קרא לו, לפי הרבה דעות, לפי פשטות הכתובים, בתיה קרא לו משה. למה? כי מן המים משיתיהו. ואנחנו צריכים לשאול אותה, גברת בתיה, מאלו ששחו, זכייה אדירה, נכנסו חיות לגן עדן, אבל אני רוצה לשאול אותך, גברת בתיה, מן המים משיתיהו? תגידי, יש לי שאלה אלייך, את אישה אינטליגנטית, גדלת בביתו של המלך פרעה, אסור לזלזל, פרעה לא היה סתם מלך של מה בכך, 70 לשונות ידע, היה מחשף עוצמתי ביותר. כמובן, מכוחות הרע הוא היה, אבל היה אדם עוצמתי מאוד. איך כתוב? משה רבנו גדל בארמונו של פרעה כדי שילמד תכסיסי מלכות. פרעה לא היה אדם פשוט, לא היה אדם מן השורה, היה מלך. הגמרא אומרת שכל אדם שמתמנה למינוי, זה מעט השם. פעם כדי לתת לו שכר, פעם כדי לייסר, לא עלינו, כן, את הנתינים שלו, את עם ישראל וכו', כדי שישובו בתשיבה, ודאי. אבל בתיה בת פרעה שואלים אותה, את בחורה עם שכל, עם ראש על הכתפיים, את רואה תיבה במרחק, את רואה נער בוכה, מה את שולחת את היד? כמה היד שלך? כמה? כמה סנטימטרים? מה? נאמר, אז היו אנשים קצת יותר גדולים. נו, מה? 40, 50 סנטימטר? התיבה נמצאת בריחוק עצום. מה אני אעשה עכשיו שתושיטי את היד? מה יושיענו זה? הפעולה הזו, מה תוליד? מה תביא בחירות? מה תביא? איזה ישועה היא תביא? אומר רבי חיים שמואל לויץ, אם היא לא הייתה שולחת את היד, היד שלה לא הייתה משתרבבת. שליחת היד של בתיה זה המינימום שהיא יכלה, אמת? זה מה שהיא יכולה, הטבעה במרחק. אבל הוא אומר, הכיסופין, השאיפה, הרצון, אני רוצה להציל, אני רוצה לקחת אותו, למשות אותו, את הנער שבוכה. ולא סתם הוא היה נער בוכה. כמו שאומרים המפרשים, נער, למה נער? אומר ראשי, קולו כשל נער. תינוק בוכה כמו נער? תינוק בוכה כמו בחור? שמעתם פעם דבר כזה? אומרים המפרשים, הקול שלו היה כל כך קול גדול, קול חזק, כי הוא בכה וזעק את הזעקות של התינוקות שלא יכלו לבכות, של התינוקות שטבעו במצולות. הוא היה להם לפה, הוא היה להם למליץ, הוא היה להם לסנגור. ואז היא שומעת נער בוכה ואומרת, זה רחוק, מה אני יכולה לעשות? אבל רגע, לשלוח את היד אני יכולה? זה המקסימום שאני יכולה? שלחה את היד שלה, ואז מה כתוב? נעשה נס. והשתרבבה היד שלה. זה אומר הרב שמואל לויץ, הקדוש ברוך הוא פיתחו לי פתח כחונו של מחת. זו בשורה טובה מאוד, משמחת מאוד. אבל זה גם תביעה עלינו. אם אדם רואה שהוא לא מתקדם בשום דבר, שיבדוק היטב. אם אדם רואה שהשם יתברך כביכול לא עוזר לו, והוא רוצה הרי להיות טוב, הוא רוצה להתקדם ברוחניות, הוא רוצה לעבוד השם. שיבדוק טוב את עצמו, האם עשית מה שאתה יכול? ניסית? השתדלת? זה מלווה אותנו על כל צעד ושעל, אחים יקרים. כל צעד ושעל יש את הדילמה הזו. אדם מגיע עייף מאוד הביתה, 2:00 AM, פתאום הוא נזכר. פתאום הוא נזכר שהוא לא הספיק להתפלל תפילת ערבית. מה הוא עושה עכשיו? אם הוא גר ברוך השם בבני ברק, יש שם איצקוביץ', יש שם המניינים, מתחילת הזמן ועד סוף הזמן, שפע. אבל מה? לקום עכשיו,
אגב, אני חושב שגם אם הוא לא גר בבני ברק, אני כבר מכיר סיפורים על אנשים אפילו מחיפה, יהודי, שקיבלה עליו קבלה אמיצה וקדושה להתפלל במניין, שמעלתה גדולה עד אין חקר, שתפילה במניין מתקבלת הרבה יותר בקלות, ובטח אם אדם מוסר נפשו על הדבר, הוא אומר, עליתי כבר למיטה, גר בחיפה, לבש פיג'אמה כבר בגדי לילה, פתאום הוא נזכר שהתפלל לערבית. זה מאוד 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 לא פשוט, אנחנו צריכים מאוד להיזהר. תפילת ערבית זה תפילה שיכולה לפעמים לחמוק מהידיים, צריך להיזהר, לשים לב, להשתדל פה למקום קבוע, בטח עם שיעור תורה קבוע, אז הרבה יותר קל לזכור, לא לצאת בכלל לפני שאתה מתפלל לערבית. אבל להזכיר, לשים את השעון ליד ימין, לשים משהו, לעשות לך סימן, אדם לא יכול להיות. בפרט ערבית שיש בה אונס שינה, על אחת כמו כמה קריאת שמה. אם אתה לא מתפלל ערבית, לכל הפחות תקרא קריאת שמה. אם אתה לא מתפלל ערבית בינתיים, תקרא קריאת שמה, שמה תשכח. לא אומר את הגמרא בתחילת ברכות שפעמים רבות, אדם מגיע על הבית שלו ואומר, אני עוד אתפלל, אוכל קימה, אשתה קימה, אני אנוח קימה, ואז מה קורה? הוא נרדם על הספה ועלול להפסיד מצוות עשה מן התורה של קריאת שמע. תפילת ערבית. הולך הבן אדם הזה החיפאי ואומר, מה אני עושה עכשיו? אין לי כוח, אין לי כוח. אין לי כוח. בקושי להתפלל בבית אני כבר יכול. מה? לקום וללכת? לא יחסר עכשיו פרטי ההלכה, כמה אדם צריך להתרחק, לנסוע עד שיגיע למניין בציבור. אבל אני אומר את זה כדוגמה. אדם קיבל עצמו קבלה ורוצה לעמוד באשר מתוך הוא אומר לי, תשמע הרב, היה לי קשה מאוד, קשה מנסוע, אבל אמרתי, לשים את החולצה אני יכול? בסדר, אין לי כוח לנסוע על בני ברק, אבל ללבוש חולצה אני יכול? לבש את החולצה. להחליף מכנס מפיג'אמה למכנס נורמלי והגון, אפשר? זה אני יכול? כן, עזר את כוחותיו, ו... מה נשאר עכשיו? גרביים. אני כבר קטן, נעליים, הלך הכי לעצור כוס קפה, בסדר, חזרו קצת המוחין, אני כבר מרגיש יותר טוב. מה הבעיה לרדת קצת לאוטו? לאוטו, אתה יודע, לפתוח את החלון, להתניע, ככה לקחת אוויר צח. אומר, כך הוא עבד עם עצמו, שלב שלב, עד שהגיע לעיר הקודש, אני מתפלל ערבית בציבור, שוב, מעלה גדולה, אדם לא הגיע לידי ניסיון כזה. שיצטרך לנסוע לעיר אחרת, באישון לילה. וגם כדי לקום, וגם שקרה מקרה והוא נאלץ להתפלל, אחד שהוא מתפלל, אבל גם זה נורש משהו ממך. תתחיל. תתחיל. קראתי שהרב אלישיב, זכר צדיק קדוש לברכה, הייתה לו הנהגה קדושה, שנים, חי 102 שנה בערך, כן? יראת השם, תוסיף ימים. הייתה לו הנהגה. קיץ וחורף, סתיו ואביב, כל פעם שהוא רק התעורר, התעורר, מאיזו שנה הוא התעורר. יהודי שהיה ישן בקושי כמה שעות ביממה. אבל כל פעם שהיה פוקח את העיניים, דבר ראשון זורק את השמיכה, מוריד את הרגליים מהמיטה. דבר ראשון. אומנם כתוב שאדם לא יקום פתאום, אבל לא. הגוף עוד איך שהוא נח, אבל את הרגליים, קודם כל לסלק. את המוקש הראשון. המוקש הראשון היא השמיכה. אדם מתקרבל, בעיקר בימות החורף, זרוק מעליך את היצר. זה אתה יכול, לקום אתה לא יכול, אבל לפחות לסלק את השמיכה אתה יכול, תעשה את הדבר הזה. ולהוריד את הרגליים. וכך הרגיל את גופו הקדוש, שנים על גבי שנים, לא משנה כמה ישן, ומתי עלה לישון, ומתי קם, לא משנה. הגוף כבר היה מתוכנת לעבודת השם. אבל זה התחיל ממה? להעיף את השמיכה. היום יש אנשים, תעיף את השמיכה, תשפוך עליהם כל מימות שבעולם, תנענע אותם, לא קם ולא זע. אומר הקדוש ברוך הוא, אני רוצה את הצעד הקטן, הקטן, משהו. תתחיל, תראה רצון, תראה תשוקה, תראי כיסופין, אני כבר אעשה את העבודה במקומך, אתה תקבל כוחות פתאום שלא מעל מעדן, ותראה כמה הדבר קל. יש עוד כמה שיטות איך לגרום לאדם לקום. יש הרבה שיטות. שיאמר לעצמו, אם יחכה לי איזה רווח כלשהו, לא הייתי קם, שיבחן את עצמו. אומר, תקשיב, אם אתה יורד למטה עכשיו, יש בזה מיליונר אחד הגיע מאמריקה, שאין לו מה לעשות עם הכסף. כל מי שבא אליו, אומר לו, שלום עליכם, $100. $100, חברים, לא דיברתי על יותר.
תגיד לי כמה אנשים יקומו מהמיטות וירדו? כמה אנשים ילבשו שוב את הבגדים ושוב ינעלו נעליים וירדו לבניין בשכונה נניח כדי לקבל $100? ואם זה יותר? עד דרך כך אדם צריך לבחון ולמדוד את עצמו. אתה אומר, אין לי כוח, בוא נבדוק. בוא נבדוק. איך אתה נוהג במצבים שאתה מרגיש שאתה הולך להרוויח? אלא מה? פה אתה לא רואה את הרווח, נכון? היום לעשותם, מחר לקבל שכרם. לכן הניסיון. אבל זה דבר שתדע בביטחון. אם אתה מוסר את הנפש כדי להתפלל בציבור, מוסר את הנפש כדי להניח תפילין, מוסר את הנפש כדי לעבוד את השם יתברך, השם לא ימנע טוב להולכים בתמים. אני זוכר, תראי, יהוד או יהודה, ככה, כולם שווים לטובה. זה אור ליהודים. הכל פה אור, ויהודה ויהוד וכו'. היה פה באור יהודה יהודי יקר. הוא שמו אורן. אורן בן יאיר, זיכרונו לברכה. את אורן הזה הכרתי, איזו שמחה מסוימת שהייתי, וראיתי, אומנם היה אז לא, על פי המראה החיצוני, הוא לא היה נראה דתי. אבל ראיתי בו איזה אור, איזה מין, ככה, רצון להתקרב. מצא חן בעיניי מאוד. אז ניגשתי אליו, דיברתי איתו, כבוד הרב, ראה אותי, התחלנו לדבר, לשוחח. ראה איזה פלא, ממש נקשרנו. ראיתי שהוא שמח את החתן ככה במלוא העוז, כן, אני נזכר, זה היה מה שמצא חן בעיניי. הייתה חתונה ברוך השם בהפרדה על טהרת הקודש, והוא נמצא בין הבחורים, בין האברכים, עם שיער כזה ככה משתפל, ורוקד, ושמח ומאושר. אז הוא תשמע, כל הכבוד לך, שמחת חתן כזו לא ראיתי. באמת, פרגנתי לו מכל הלב. וזה היה הפתח שאנחנו מתחילים לדבר ולהתיידד. עברנו הרבה, עברנו הרבה ביחד. והקדוש ברוך הוא עזר לו, ואחרי הרבה תלאות שהוא עבר, גם זיכה אותו בילדים שיעורים, זיכה אותו ואת רעייתו. היהודי הזה עשה כברת דרך, עשה כברת דרך. לצערנו, לדאבון הלב, אני אומר, היהודי הזה נפטר לבית עולמו. אני אומר, זה היה חסד השם שהוא זכה תמיד, אבל בטח בשנים האחרונות שלו, שהוא עלה על דרך המלך. נשמתו עלתה זכה ותאורה לפני כיסא הכבוד, אין לי ספק בדבר. אבל אני זוכר אנקדוטה אחת, היינו נפגשים מפעם לפעם, כי במשך הזמן גם זכה להיכנס לאוהלה של תורה, ללמוד בשיעורי תורה, וברור השם, עשה עבודה יפה. איני יודע אפילו אם היה הולך באופן קבוע עם כיפה, אני לא זוכר באותה תקופה, יותר מאוחר אולי כן, אבל באותה תקופה, אבל יש יהודים כאלה, אתה יודע, אתה לא רואה אותו אפילו עם כיפה, אבל, הולכים לשיעורים, יש להם ציצים מתחת הבגדים. אתם יודעים שהרב שטיינמן אמר פעם ליהודי אחד, שאמר לו, הרב, אני רוצה ללבוש ציצית, זו מצווה נפלאה, כתוב שהיא שומרת על האדם, מגינה עליו, גם בגשמיות, גם ברוחניות, הוא ינצל מיצר הרע, ושאר מרעין בישין, אבל אין לי כיפה, כיפה אני עדיין לא מסוגל. אמר לו, הרב, תתחיל עם הציצית, זה לא הולך סט. אתה יכול להתחיל. פתחו לי פתח כחונו של מחת. אורן מיודענו, זכרונו לברכה, הייתה לו קבלה. מה זה קבלה? הוא התחיל, ברוך השם, עם הזמן, לנער, להברר את התפילין שהיו מונחות בארון. עם הזמן, תחזק, רצה להניח תפילין כל יום. אותו יום שקבענו להיפגש, זה היה פה, באזור הזה, רצינו להגיע לבית שלו, הייתה להם איזו התייעצות, הוא ואשתו שתיבדל לחיים, ורצו שאני אגיע אליהם, ואני נעניתי לכך ברצון, ואז אנחנו מדברים ככה על דה ועלה, השעה כבר הייתה, אני לא מקסים, אולי 10 דקות להשקיע. ואנחנו מדברים, ואז הוא פתאום אומר, וואי, הרב, שכחתי להניח תפילין היום. שכחתי להניח תפילין היום. טוב, כמובן, הוא שואל אותי אם יש לי תפילין, אמרתי, תראה, אני הנחתי אותם, ובבית, לא לוקח אותם לכל מקום, למרות שכתוב שאם אדם נוסע נסיעה ארוכה, זה לא הייתה נסיעה ארוכה, בנסיעה ארוכה כדאי לקחת את התפילין, שכן פעמים רבות אדם לפעמים נתקע, ואין לו תחבורה חזרה, והתפילין יהיו יותר צמודות. בכל אופן לענייננו, אני אומר לו, טוב, בוא נלך לחפש. הרב, מה נעשה? מה, נדפוק בבתים? האמת שכן. זה בושה? תפילין, כי הוא חייך ואורך ימיך. זה החיים שלנו. למען תהיה תורת השם בפיך. תפילין. אבל,
אמרנו עוד שלב לפני, בוא ננסה בתי כנסת. התחלנו להסתובב, וזאת הייתה שכונה קצת ישנה. ובתי כנסת, כן, יש כמה וכמה בתי כנסת, אבל אי אפשר לתאר. הדקות נוקפות, ולכל בית כנסת שאנחנו מגיעים, יש שלט והכל, הבתי כנסת סגור. סגור. בתי כנסת של שבת, זה היה אזור שלצערנו כבר פחות מיושב, פחות מיושב ביהודים, כמו שקורה באזורים שמה של תל אביב והגלילות. ולא מצאנו בית כנסת, אז אנחנו מחפשים והולכים והולכים. היום ברוך השם שזה פתרון, היום ארגון הידברות הקדוש לקח על עצמו משימה נפלאה. הם עושים עמדות של הנחת תפילין, שכל אחד יוכל לרשום בבייז תפילין, ויוכל למצוא איפה יש עמדה קרובה. זה יכול להיות במספרות, יכול להיות בחנויות, יכול להיות בסופרים, יכול להיות במשרד עורכי דין, בכל מקום, הוא קשרתם. אבל עוד לא הייתה היוזמה הנפלאה הזו, ואנחנו באמת מחפשים מאיפה להביא. ואז אני אומר, תשמע, אני זוכר שזה בית כנסת שם, מעבר לרחוב, וכמה כבישים פה, שהייתי שם פעם בשבת. אני מניח שבית הכנסת פתוח. רבותיי, אנחנו ממש על הקסקס, איזה אוטוטו שקיעה. בוא נאמר, בונוס, ניתן לו קצת בין השמשות כזה, ככה כמה דקות, שלא יפסיד תפילין. התחלנו לרוץ, השארנו את האוטו, כי ראינו בווייז שזה סיפור, זה צריך לעבור דרך כל מיני דרכים עקלקלות, דרכים לא מסודרות, העיקר להגיע לבית הכנסת. אנחנו מגיעים לבית הכנסת, אנחנו צריכים לקראת ברשבון, יש בית כנסת שישה תפילין, יש בית כנסת שאולי אין שם תפילין, אבל רצנו ממש, כל עוד נפשנו בנו, הגענו לבית הכנסת בקריית שלום בתל אביב. זוכר, מיד, בלי עומר ודברים, היו באמצע תפילת מנחה, כבר כמעט בסוף תפילת מנחה. חבר'ה, דחוף, יש לכם תפילין, עזרה ראשונה. לשמחתי, מצאו תפילין. מהם הוצאנו את התפילין, הבחור לקח אותם, הניח, התאמנו לו את זה לראש, וזכה להניח תפילין בדקות, ממש ברגעים האחרונים, לפני שהיום עובר וחולף. אגב, אדם שבאמת נתקע בלי תפילין, אז כמו שאמרנו, לפחות בבין השמשות יוכל להניח, יש אומרים, וגם כדאי, שלפחות עד רבנו תם יניח, בלי ברכה אומנם. למה? על הצד שהלכה כרבנו תם, והרבה ראשונים כמוהו, לפחות שיניח. על הצד. אבל כמובן שלא יברך, כי עדיין המינה כהגאונים. ואדם אסור לו להגיע למצב הזה, אבל אני אומר, הסיפור הזה הוכיח לי מעל לאלף עדים, שכשאדם לא מוותר לעצמו, ולא מתייאש, ורץ למצווה, ומחפש איך לקיים אותה, השם יתברך רואה את המאמץ הזה, ופותח לו שערי שמיים. זה סיפור קטן, ככה נזכרתי, מדי עוברי בעיר הקדושה הזו, אבל תראו מה זה, שאדם יכל לתרץ את הרוצים, אני כבר לא אספיק, בטח, הנה אתה רואה, בית כנסת אחד סגור, והשני סגור, והשלישי סגור. מה עכשיו הסיכויים לך שם, ובטח לא נספיק, וכבר תהיה שקיעה, ובטח יש שם תפילין, וזה לא בגודל שלי, ומי יודע אם הן בדוקות או לא בדוקות. תירוצים יש למכביר. אבל אתה רוצה לעבוד את השם, תגיד את האמת, אח יקר, אח אהוב, אתה רוצה לעבוד את השם. אתה מסוגל לפחות להשתדל, לקום, זה אתה כן. לחפש את היכול, מה אתה מתבייש? מה אתה מתבייש, ריבונו של עולם? זה החיים שלך. יום אחד שאתה בלי תפילין, אתה מרגיש מה חסר, חסר לך משהו. יש דעות בראשונים בכלל, מה זה קרקפתא דלא מנח תפילין? אפילו אדם חלילה יום אחד מפסיד. כמה הוא מאבד טובה. פיתחו לי פתח כחודו של מחן, נפתח גם פתח כפתחו של עולם. רצנו, בלי שום כיוון, אבל אם נמצא תפילין, לפחות נשתדל. לא יודע אם נמצא, אבל נשתדל. נשתדל, זה אנחנו יכולים לעשות, ללכת לחפש, כן. והשם יתברך כבר יראה את עינינו וזיכה אותנו. זה הנקודה שפיתחו לי פתח כחודו של מחן, נפתח לכם פתח כפיתחו של עולם. יסופר שפעם רבי מאיר שפירא, זה שחולל את הרעיון של הדף היומי, הגיע לבית כנסת מסוים. ואמרו לו, תשמע הרב, היות ואתה דרשן מפורסם, ידוע שהיה רבה דעמה, מדברנה דעומתה, הוא היה הדבר, הדובר הרעות של הדור. והייתה לו לשון לימודים, הייתה לו באמת שפה מדהימה. היה יודע לכבוש, ממש לכבוש בכסף שלו אנשים. יהודי גדול היה עליו השלום. אמרו לו כבוד הרב, לא חוכמה עכשיו תכין לנו דרשה ותגיד לנו דרשה. אנחנו רוצים לאתגר אותך. קח סידור, איפה שיפתח, תגיד לנו דרשה. פתח את הסידור, נפתח לו הפסוק, מה טוב הוא עליך יעקב,
משכנותיך ישראל. את הדברים הללו מי אמר? בלעם. בלעם אמר, מה טוב הוא עליך יעקב משכנותיך ישראל. ברך את בני ישראל, התפעל מבני ישראל. אומר רש"י, מה זה מה טוב הוא עליך יעקב משכנותיך ישראל? רש"י בשם חז"ל ראה שאין פתחיהם מכוונים אלו כנגד אלו. כלומר, בלעם התפעל שהפתחים של עם ישראל במדבר לא היו מכוונים. כלומר, הייתה להם שמירה קפדנית על צנעת הפרט. הם לא נתנו אפילו אפשרות, כן, ואופציה שמישהו יוכל לראות מה קורה אצל השני. כל אחד חי את חייו. כל אחד חי את החיים שלו בצניעות ובפרטיות. וזה מדבר, חברים. אלו תנאים לא תנאים. הקדוש ברוך הוא משבח אותנו שהלכנו אחריו במדבר, למרות שייתכן שאתה חונה עכשיו פה חנייה זמנית. ואין לך רואה מקום, ואתה צריך להיות עם השבט שלך וצריך להיות מסודר. אין זמני. אתה בונה אוהל, אתה בונה אותו כשהפתח שלך לא מכוון כנגד הפתח של הזולת. זו הצניעות הנכונה, זו הצניעות הראויה. אלו פשטן של דברים. אבל אמר רבי מאיר שפירא, מה הרמז במילים הללו שלא היו פתחיהם מכוונים אלו כנגד אלו? הרמז הוא נפלא. אומר, בלעם התפעל מחוסר הפרופורציה וההלימה שבין הצעד הקטן שיהודי עושה לבין מה שהשם נותן לו בחזרה. הרי איך כתוב? פיתחו לי פתח כפיתחו של מחט, והבטח לכם פתח כפיתחו של אולם. לפתחים האלו הוא התכוון. השם יתברך רואה שאתה עושה פתח כל כך זעיר, בלתי נראה, של מחט, ונותן לך פתח כפתחו של אולם, ראה שאין פתחיהם מכוונים זה כנגד זה. אין פה שום פרופורציה, ריבונו של עולם. מה זה פתח של מחט מול פתח של אולם? מה זה? פי כמה? מאות ואלפים. כמה מחטים אתה יכול להכניס פתח של אולם? ועוד איזה אולם? אומר הקדוש ברוך הוא, אני לא אוותר לך. זה חודו של מחט, אבל זה המינימום שאני רוצה ממך. משהו תעשה. מזה התפעל בלעם הרשע. מה הולך פה? איזה עם מיוחד? איזו הנהגה מיוחדת שמימית עם עם ישראל? יהודי עושה צעד קטן ואתה בעולם נותן לו הכל ועוד מחשיב ומייחס אליו את כל התוצאות? כן. ראה שאין פתחיהם מכוונים זה כנגד זה. זו המעלה של עם ישראל. מי כעמך ישראל גוי אחד בארץ? את המעט הזה דורשים מאיתנו. וכל אחד, וכל אחד שיבדוק. כמה פעמים היינו בטוחים שאנחנו לא מסוגלים? מה? אני? אני אלמד גמרא? אני? אני אדע הלכה? אני אתנהג בצניעות? אני אזהר מלשון הרע? אני שאני המסמר של החברה שכולם התרגלו כבר שאני מספר ומעניין את כולם ומרתק את כולם? פתאום אני אתחיל לשמוע על הלשון? מה יגידו עליי? מה יגידו עליי, אה? דקה, אתה יכול לוותר? ברוך הבא, שלום עליכם. ברשות מורנו ורבנו, עוד כמה דקות, עוד כמה רגעים. פיתחו לי פתח כחודו של מחט, ואפתח לכם פתח כפיתחו של אולם. אומר הקדוש ברוך הוא, אני דורש ממך את המעט הזה. תתחיל! אבל מה יצרה ואומר, וכדרכו, תגיד לי, אתה רציני? את רצינית? מה זה כבר מחזיק מים שאתה 5 דקות לא תדבר לשון הרע? שאתה עכשיו תלצור את פיך ולשונך? שעכשיו לא תדבר בבית הכנסת? שלאירוע הזה תלכי בצניעות? שאת השבת הזו אתה תשמור אפילו חלקית? מה ייתן ומה יוסיף? תגיד לי. אדוני הנכבד, זה הפתח כחודו של מחט. זה מה שאני יכול עכשיו לעשות. אתה אל תדאג לי. אל תדאג לי יותר מדי. אני הבן של הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא הבטיח לי שאם אני אעשה את המעט שאני יכול לעשות, הוא כבר יפתח לי שערי שמיים. ראו, נמצא איתנו ברוך השם, אחד מגדולי מזכי הרבים בדורנו, שזכה להעמיד הרבה תלמידים ויזכה עד 120. כבוד הרב יכול לספר לנו, מורנו ורבנו, על כל אלו שהוא זכה, והאיר את עיניהם, וקרב אותם לשכינה. מאיך הכל התחיל בעצם? איך? ממה? יש בן אדם שבבת אחת פתאום קיבל עליו עול תורה ומצוות, זה בדרך כלל גם לא יחזיק מעמד.
מקרים מאוד נדירים. הכל שלבים, על כל עלמי מנוחות ינעלני, הכל בהדרכה. הכל צריך שיעשה צעד אחר צעד בזהירות, בהתייעצות. אבל צעד צריך להתחיל עם ההתחלה, עם משהו שאתה כן יכול. סיפרתי בעבר בכמה מקומות על אחד שהיה לו עלינו מורגל מאוד בעישון סיגריות. מורגל מאוד. מוכן לשמור שבת הכל. אבל סיגריות אני לא יכול. דיברו איתו, אמרו לו תפחית, אמרו לו, נתנו לו כל מיני טריקים, עצות, וצח גרעינים, הכל, ניסה, לא הלך. בא אליו מישהו חכם, אמר לו, תשמע, אין לי שום בעיה. כמובן, ליבי חמרמר, כואב לי המצב שלך. אבל משהו אתה יכול לעשות, נכון, אתה לא יכול. אבל אתה יכול אולי לפחות להיזהר, לא לחבוט את הסיגריה. סיימת להשם, השם ירחם. עברת מה שעברת. אבל לפחות אל תחבא. שים, תניח אותה בנחת, ככה. במקום שכמובן לא תעשה דלקה גדולה, השם ירחם. ידוע, חילול שבת מביא דלקות. שלא יתקיים הדבר הזה. אבל מה? אל תכבה את הסיגריה. והוא כמובן הביט ברב בחוסר אמון. מה, אתה רציני כמו דרב, תמחה לי. באדם מעשן סיגריה, השם ירחם, כמה איסורי דאורייתא הזה, כמה. ואני רק לא אכבה את הסיגריה. אמר לו, כן, יש מבעיר ויש מכבה. שתי מלאכות נפרדות. הוא לא הבין. אבל אתה מוכן לתת לי תקיעת כף? יאללה, מוכן. איזה רב סחבק, נחמד, אה? כמובן, הרב לא נתן לו יותר לאשר, חס ושלום. מי יכול להתיר דבר כזה? אבל נתן לו יותר לא לחבות את הסיגריה. זה מה שנתן לו יותר. שאת זה אתה יכול. תעשה את הדבר הזה. קהל קדוש, תשמעו, זה סיפור שהוא מאומת. אני יודע למה מדובר. במי מדובר? הבחור הזה בשבת הראשונה שהגיע, השם ישמור, הצית את הסיגריה הראשונה. הוא זכר שזה לא בהסכם. כשבא לכבוד אותה, פתאום הוא נזכר, רגע, שבת. אני תקעתי תקיעת כף שאני לא מכבד סיגריה בשבת. הניח אותה. זה קרה או עם עוד סיגריה ועם עוד סיגריה, אבל כל פעם שהוא הניח את הסיגריה בלי לכבוד, הייתה לו תזכורת שהיום שבת. ואז הוא אמר לעצמו, אולי אני גם מסוגל. אם אני לא מכבה, אז אולי אני לא חייב לעשן את כל הסיגריה? מי אמר שחייב ממש? עד בלתי אשאיר לו שריד? מה קרה? אפשר להשאיר קצת? מה יש? כתוב שזה לא דרך ארץ לסיים את כל הצלחת. משהו! חצי סיגריה. ולאט, היום הוא לא מעשן גם בחול. אפילו בימות החול הוא לא מעשן. בזכות אותה תושייה של אותו רב שהאיר את עיניו ואמר לו, אל תכבה את הסיגריה. יש לזה הרבה הסברים. אבל ההסבר הכי ברור ונפלא, הוא פתח פתח כחודו של מחת. לא משנה כמה, זה לא מעניין. זה פתח, זה נחשב, הקדוש ברוך הוא כבר עזר לו וסייע לו. איך אמרנו, יצרו שאתה מתגבר עליו בכל יום, מתחדש עליו בכל יום. ואם הקדוש ברוך הוא לא עוזרו, אינו יכול לו, אז חברים, אז מה הטענה לאדם שנכשל? הנה אתה, הקדוש ברוך הוא אמרת שאינו יכול לו, תעזור לי. קודם תעזור לעצמך. משהו תעשה, אל תצפה שאני אעשה את העבודה במקומך. קום, תזוז, פעולה אפילו קטנה. זה יחשב לך. אזכיר שאלה מפורסמת, דווקא באמרה הזו של רבותינו פיתחו לי פתח כחודו של מחט. יש פה משהו לא מובן מבחינה דקדוקית. הרי אם אתה רוצה להגיד, שכשאדם פותח פתח קטן מאוד, מזערי מאוד, השם יתברך עוזר לו ופותח לו פתח כפתחו של עולם, היה נכון להגיד, פתחו לי פתח כפתחו של מחט, ואני אבטח לכם? לא. צריך להגיד, ואני ארחיב לכם. הקדוש ברוך הוא לוקח את החור הקטן הזה ומרחיב אותו, נכון? מה הכוונה, ואני אבטח לכם פתח כפתחו של עולם? חשבתי בסייעת הנשמע, וזה מה שהדברים נוגע, יש עוד הסבר, אבל ההסבר שנוגע לענייננו הוא ההסבר הבא. כשאדם ייקח מחט כפי שאמרנו, וינעץ אותה בבגד, בבד, יבוא דקה אחרי שהוא שלף את המחט, הוא ימצא את החור? הוא לא ימצא, זהו. נעלם? טבע. אומר הקדוש ברוך הוא, גם חור כזה. גם חור שלכאורה לך נראה שאין לו קיום, שהוא לא מחזיק, שלא רואים את זה, שזה לא מורגש. אבל אני מרגיש. אני רואה. אני שם לב. ואני לוקח את החור הזה, ואני פותח, מה זה פותח? צריך לפתוח מחדש עכשיו, לא רואים כלום, זה לא קיים. אני פותח אותו מחדש, אל תדאג. רק תעשה מה שאתה יכול.
השם בכוחך לעשות עשה, וכמו שאמרנו, המינימום הזה, זה המקסימום שאתה יכול, זה מה שטובעים ממך. את כל השאר תשאיר לריבונו של עולם. זה ההסבר למה יש אחד שלא יודע אפילו קרוא וכתוב, בקושי יודע לפתוח סידור בצורה ישרה. נכנס לבית המדרש, מתחיל לאט לאט, צעד אחר צעד, פתאום אי אפשר לתאר איזה תלמיד חכם יוצא ממנו. איפה הכל התחיל, מוריי ורבותיי? איפה? איך? איך? היכן היו הכוחות הללו? לא היו. לא היו. אבל ברגע שהוא עשה את המעט שהוא יכול, לבוא לבית המדרש אתה יכול, לבוא לשיעור אתה יכול, לצפות בשיעורים הנפלאים של מורנו ורבינו, אתה יכול? זה אתה יכול? לשמוע ברקע? אוזן שומעת, תוכחת חיים בקרב חיים תנאים, זה אתה יכול לעשות? תתחיל. אל תדאג, אני אפתח לך כבר שערי שמיים, שערי גן עדן, סייעתא דשמיא. אני רוצה לסיים בסיפור שאני עד לו. כשלמדנו בכולל, למדנו איסור והיתר. ולמדנו את הדברים מהיסודות, כידוע, לימוד הלכה מיסודותיה, שזה הראשונים, הגמרות כמובן, טור ובית יוסף, ואחר כך שולחן ערוך, ועל צבעם זה התז והשח והפתחי תשובה. היה לנו חבר בכולל שהיה לו שיעור. בשיעור מה הוא היה? דרשות. אותן דרשות, אגדות, מחזק את הלבבות. יום אחד הוא בא עם רעיון, הוא אומר, אני רוצה לעלות את הרמה. אמרתי לו, מה? מהרי חשוב ללמוד הלכות? בטח, לדעת מה יעשה ישראל? נהדר. הוא אומר, אבל אני לא מסתפק בהלכות רגילות, אני רוצה ללמד אותה טור, בית יוסף ושולחן ערוך. הוא בא להתייעץ איתי, בכל זאת היה לי קצת ניסיון עם הציבור אז, יותר, אז הוא, מה אתה אומר? אמרתי לו, תקשיב, זה... אתה רוצה להרדים אותם, אולי תחלק להם מעכשיו כבר קריות, וזהו. תשמע, זה אנשים שבקו... ומי היו האנשים? וחלילה, בלי לזלזל. אנשים שלא סיימו בית ספר יסודי, זה ודאי אצלי, יותר מזה. רובם הגדול זה אנשים שעבדו באחד השווקים, לא נזכיר באיזו עיר. שוב, לא אנשים שמפורסמים כמי שאתה יכול לחשוב בו שיכול להתעמק ולהבין עומקה של הלכה. אני מדבר על עומקה של הלכה. אמרתי לו, לא מתחילים ככה, אתה תשבור אותה. אין בעיה, אבל תתחיל הלכות פסוקות, פשוטות, תביא להם דוגמאות, ציורים, תלהיב אותם. רבותיי, הוא לא שמע להצעתי, הוא היה עקשן. ואני עקבתי אחריו. פתח להם לאט לאט את התור, הסביר להם. ושוב, זה היו אנשים עמלי כפיים, באמצע הצהריים, עם גרון ניחה אחרי שצעקו שלוש בלירה, הכל, הגרון שלהם כבר יצא. יש להם שיעור, ויושב החכם, מתחיל להסביר להם. מילה במילה, כמו לילד בגן. ממש התחיל איתם מאפס, חברים יקרים, עיניי ראו ולא זר. אתם יודעים מה הסתבר? שהוא צדק ואני טעיתי. ושמחתי להיווכח שטעיתי. זה היה לא קל, זה היה סיזיפי מאוד, אבל הוא היה עקשן, וגם הם היו עקשנים. והוא הסביר להם כל דבר דבור על אופניו, ואני אומר לכם שהפלא הגדול ביותר, שאפילו הם לא האמינו לאיזה הישגים הם הגיעו. כדרך, מעין בבואה שעשה מרן הרב עובדיה. אני ידעתי שמרן הרב עובדיה עליו השלום, היה לו כוח, באמת זה מה שהוא עשה, לקח יהודים עמלי כפיים, בלי רקע, והיה מלמד אותם סוגיות קשות. הכניס אותם לעומקה של הלכה. אני מכיר כמה מהם. תלמידי חכמים, מאיפה הוא לקח אותם? אסף אותם, הוריד אותם מהפיגומים, הביא אותם מהעצים, מקקל. לימד אותם תורה ברמה גבוהה, אבל בכושר ההסברה של מרן, כולנו יודעים, הקירות היו כבר מבינים. אבל הוא לא היה כמו מרן הרב עובדיה. אבל עם הכל, הייתה לו נכונות, והיה לו רצון, והיה להם רצון, בעיקר מהם אני מתפעל, שהם נתנו צ'אנס לעצב, לא אמרו, תגיד, מה אתה רוצה מאיתנו? עזוב אותנו עכשיו, איפה הסיפורים שלך? איפה הבדיחות? מה עכשיו ללמוד לימודים כאלו מורכבים? אבל הם פתחו פתח ייחודו של מחד, וביום אחד, אחרי שנה, שנתיים, שהוא הביא לי מבחן שהוא עשה להם באיסור ויתר. ואתה רואה את ירקן פלוני עונה תשובות כמו תלמיד חכם שיושב ועוסק בתורה בכולל. תשובות ממש מהמקורות, מילה במילה. נשקתי את המבחן, אמרתי לו, ניצחת אני. אשריך! רק תראו מה זה, פיתחו לי בטח כירודו של מחד. זה שלבים, צריך להגיע גם לשם. כל אחד מסוגל, אין ספק. התורה, לקחתו, נתתי לכם תורתי אל תעזור. קרוב אליך הדבר מאוד. פיך ובמך לעשותו. אבל גם עד שם, יש עוד כל כך הרבה מה ללמוד, כל כך הרבה מה לעשות, כל כך הרבה מה להתקדם. לא מבקשים מהאדם הרבה, רק תתחיל.
רק תעשה צעד, אני אעשה את השאר. זה כמו המלך שהיה לו בניין בין 100 קומות, והוא אמר, מי שהגיע לקומה המאה, מי שיתפס עד הקומה המאה, יקבל את הבת שלי. באו כל האצנים, כל הרצים, כל האנשים, הרצים יצאו דחופים, כל אחד רצה את הבת של המלך. והיו מדרגות קשות, עלו. אחי, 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 חזק, אחי גיבור, אחי אתלט, הגיע לקומה ה-90, זהו, לא יכל יותר. אבל היה אחד עקשן, אמר, הגעתי ל-90, 91, 92. ואז בקומה ה-92 נפתחה לו מעלית ועלתה אותו עד לקומה ה-100. באפס כוחות הוא זכה בבת של המלך. כולם אמרו אחר כך, תגיד לי, זו חוכמה? לא עשית 100 קומות לבד. אמר המלך, זה לא עניין שלכם. הוא מיצה את שיא המקסימום של היכולת שלו, מבחינתי זה בסדר, זה מושלם. הוא זכה בבת שלי. מי שרוצה לזכות בחיתרה של תורה, שרוצה לזכות להיות עובד השם יתברך, אנא, אנא, יפתח את הפתח הקטן הזה, לא יוותר לעצמו. בכל ניסיון, בכל קושי, נכון, קשה לי, לא מסוגל. מה אתה כן מסוגל? משהו, הבאנו את הדוגמה, ללבוש את החולצה אתה יכול, ערבית זה רחוק, לקום, אני עייף, אין לי כוח. רק תלבש חולצה, בכל אופן, אולי תפלל בבית, מי יודע? תתחיל. בסוף, הגיע עד לכאן שהגיע והתפלל במניין, וזכה לכל הברכות והסגרות. השם יתברך יזכנו לעובדו בלב שלם ונפש חפצה, וייתן לו סייעתא דשמיא, שנראה בעיניים ובחוש את העזרה השמימית שמגיעה למי שפותח פתח כחודו של מחט, שהשם יתברך יפתח לנו ולכם פתח כפתחו של אולם, ברוחניות וגשמיות, אמן כן יהי רצון.